יש שניים ראשונים, מקום וזמן, אתה לא יכול בלעדיהם. זה לא... כי אתה לא יכול בלעדיהם. בתודעה שלך אתה לא יכול בלעדיהם. אבל יש את הנגדים שלהם, אז יש ארבעה. שמונה, אז לא נכון. מה? יש אחד שמקיף. אם יש נגדיים, אם יש נגדיים, אז גם ביניהם לבין עצמם יש זמן. זמן שלו וזמן של הנגדיים. בסדר. מקום שלו ומקום של הנגדיים. אז בסוף איך שלא צורף את הגדול. אבל הרי גם אתה מבין, אתה עצמך מבין שגם נעטוף את הכל בעטיפה אחת, בסופו של דבר יש את העטיפה ויש את הרשת החיצונית. איך שלא צורף את הגלגל, תמיד בסוף אתה לזמן במקום. נגיד יש מחויב אחד, גם במחויב אחד אז יש אותו, ויש תמיד מנוגד שלו. אז יש לנו מקום שלו ושל המנוגד. כן, אבל הזמן והמקום הם לא מחויבים. הנה, הוכחתי לך שאנחנו יודעים. הבנתי, שאתה אומר, הבנתי. בסדר, אתה קורא להם את האלוהים הראשונים, בסדר, האלוהים הראשונים, אבל לפני כן יש משהו שהוא לפני המקום. אבל הוא דמוק כדי שהוא יהיה קיים. כדי שהוא יהיה קיים, תמיד חייב שיהיה מקום וזמן, כי יש אותו ואותם. יש את האופציה שיהיה אותם, יש את ההפך שלו. בסדר, אבל יש את המקום שגם אין שם שום דבר, זה שאני מתכוון. אבל לשום דבר יש לו ההפך, את הדבר. אז יש זמן ומקום, זאת אומרת, השום דבר תלוי בקיומו של הדבר, ואתה לא שזה בצלם. נמשיך. וזה בעצם אומר, זה בעצם אומר שיש שני מצויים השונים, שבתוכם מתרחשים כל האירועים השונים. יפה, רגע, כן, כן. והמצויים הראשונים, שקיומם הוא מחויב, הם הזמן והמקום. שאי אפשר בזמן ובלי מקום כלל. וזאת בעצם ההוכחה לכך שאין מצוי ראשון ויחיד, אלא שני מצויים ראשונים. אלא יש. שני מצויים ראשונים. כי הזמן והמקום הם מקיפים את הכל תמיד. אם אתה רוצה הוכחה שיש שני אלוהים, הנה יש הוכחה. ויש גם את השמות שלהם, לאחד קוראים זמן, לשני קוראים מקום. ומישהו שהוא לא אלוהים, והעולם הזה הוא מאוד יפה, שאי אפשר לחשוב בו על מישהו שהוא לא אלוהים. על מה אי אפשר לחשוב? על כלום. תבין? אתה לא יכול לכפור באלוהים, אתה לא יכול לחשוב על כלום. תמיד אתה חייב לחשוב על זמן המקום. חשיבה היא זמן המקום. בדימוי, בדימוי. מה? אנחנו למדנו פעם שאם יש שניים, אז ממילא יש להם משהו שהוא ראשוני, שמקיף אותם. מעניין, מעניין. אתה אומר דברים מעניינים, תכף נגיע לזה. אבל כן, אני רק רוצה להראות היבט. תראה, אני חייב להסביר לך משהו. אתה לא מדבר על זה, כאילו, אתה רוצה להראות היבט, סליחה, אתה רוצה להסביר לי קודם כל. אני אסביר לך, אני רוצה להגיד לך משהו, תקשיב, תקשיב, תקשיב. עד כאן אנחנו במסגרת השכל. אוקיי, לא אמרנו שום דבר שהוא לא הגיוני. להתחיל להגיד שיש מקיף אחד שהוא נוגד את הנפרדות, זה כבר עובר ללא הגיוני. עד כאן אנחנו במסגרת ההיגיון לגמרי. הזמן תמיד קיים, המקום תמיד קיים, ובתוכו קוראים דברים. זאת אומרת שבמסגרת השכל יש שני מצויים, ואולי יש משהו שמעל... זאת ההוכחה, דרך אגב, שאין אלוהים בעיקרון. זאת ההוכחה. מה, למה זאת ההוכחה? כי מצד אחד אתה מוכיח שגם אם תגיד שיש, אז יש שתיים, אז הזמן במקום. אוקיי. מצד נוסף אתה גם מוכיח שאם יש אלוהים, אז הוא בעצם כלום, אז הוא לא קיים. ומצד נוסף אתה גם מבין שקדמות העולם, שזה תמיד קיים, זה כל הרעיון, שזה תמיד קיים. ההוכחה, המצח הנחש במצח הרצון. מה אומר מצח הנחש? לא, זה תמיד קיים. זה תמיד קיים. אין התחלה, זה תמיד קיים. ואתה לא יכול לסתור את זה בעיקרון. אתה יכול לומר שיש מהות לתמיד קיים, אבל אתה לא יכול לומר על התמיד קיים הרצף, השאלה מי ברא את העולם, תשובה תמיד קיים. ואתה יכול להוכיח שתמיד קיים. אז אין בריאה בעצם. נכון. לא. תמיד קיים. יכול להיות שיש בריאה של כדור הארץ, אגב. יכולה להיות הבנה שתשנה לך את הפרספקטיבה שלך על מה שקיים. להגיד שיש אלוהים, פירושו, להבין שזה אחד. זה הכוונה, מה זה יש אלוהים? תבין שזה אחד. זה הכוונה, יש אלוהים. יש אלוהים, פירושו, דע לך שזה אחד. אבל זה עדיין יש רצף זמן אינסופי, זה לא סותר. מנו? אז מה כתוב? בוא נקרא את זה עוד פעם. יש שני מצויים ראשוניים, שבתוכם מתרחשים כל האירועים השונים. ומאחר, מה אני הולך להגיד? מי יודע? אתם יודעים מה לכם? נחשו. עד שאני אסיים יש טוב. לגבי מה? לגבי מה שכתוב שבתוכם מתרחשים כל האירועים השונים. שזה בעיה, מה בתוכם מתרחשים? אני אגיד לך מה אני רוצה להגיד. מאחר שהספר הזה הוא הכי חכם בעולם. אז יש פה פרקים שמסבירים דבר מאוד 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 מעניין. אבל
תתרכזו. קיצת זמן הזאת. תתרכז טוב, אדוני. כי אחד הטיעונים, איך נברא העולם, אומר, רגע, לא יכול להיות, שמה, אם ניקח דיו ונשפוך את הספר, לא יכול להיות. מבחינת הסתברותית. ופה בעצם יש בספר הזה פרקים שמסבירים איך כן יכול להיות, אבל איך כן יכול להיות קשור פה לטקסט שפה. למה? כי מה כתוב? כתוב, בתוכם מתרחשים כל האירועים השונים. מה זאת אומרת בתוכם מתרחשים כל האירועים השונים? הכוונה היא שכשמישהו אומר, מה, אם אני אשפוך דיו, לא יצא ספר, תשובה, לא נכון. בעולם שלך, במרחב הזמן והמקום הקטן שלך, במוח שלך, של מה שאתה מכיר, לא מתרחשים. אבל יש זמן אינסופי, אינסופי, מקום אינסופי, שיש בו את כל האפשרויות. יש מקומות שאתה שופך דיו יוצא ספר, ואם לא יוצא ספר, אומרים, אלה, איך לא, מה לא יוצא ספר? אצלם זה הפוך, שאם אתה שופך דיו ולא יוצא, איך לא יצא? תמיד, זה בדיוק הפוך. וזה בעצם, כאילו, הקונטרה לאלוהים. יש מקום אינסופי, זמן אינסופי, לא, לא. יש מקום אינסופי, זמן אינסופי, בתוכו יש את סך כל האפשרויות, ואת האפשרות אחת. מה זאת אומרת איך נוצר? למה לא? יש אינסוף אפשרויות. מה, אתה נעול על זה שרק מה שאתה מכיר זה יכול להיות? מה, אתה, איך הגעת לזה? זו שאלה מטופשת. לא, אני לא ראיתי. למה אם לא ראית? יש אינסוף. אם אנחנו מבינים... זה דתיים שאומרים את הדבר הזה. אם אנחנו מבינים שהמקום הוא אינסופי, אינסופי! גם המדענים לא חכמים, אומרים, גם המדענים אומרים, היקום קם 14 מיליארד שנה. שכל קטן. למרות שגם הם אומרים קם לפני, אבל הם לא מתייחסים לזה ברצינות, הם בעיקר מתעסקים במפץ, במפץ, כל הקשקוש שלהם. אם תפעיל קצת שכל, נגיד שזה מדויק, אבל אם תפעיל קצת שכל, אתה תתקדם קדימה. אבל בכל מקרה, הנושא פשוט, יהיה זמן אינסופי, שהוא לא 14 מיליארד שנה. אתה יודע כמה זמן? אין סוף. וכמה זמן עבר מתחילת הזמן? גם בזה יש פרק בספר שמסביר את, את הקשר הלוגי בשאלה. רגע, אני רוצה להבין. למה אם הזמן הוא אין סופי, אז יש אין סוף? אתה עושה מבחינתי כרגע בקפיצה. אתה אומר, תשמע, יש זמן אין סופי, נכון? כן. אז יש אין סוף אפשרויות. לא. יש זמן אין סופי. יש זמן אין סופי. כן, יש מקום אינסופי. כן. יש אינסוף אפשרויות. זה אני לא מבין. אתה לא מבין שיש... לא, אני לא אמרתי שהן מתממשות. אתה לא מבין שיש אינסוף אפשרויות. מה זה אפשרות? מה זה אומר אפשרות? יש שלוש אפשרויות. מה זה אפשרות? אופציה. אתה יכול להגיד שאין אינסוף אופציות? עכשיו אתה צחק אותי, טוב. זה באנגלית, טוב, זה לא... לא, לא. זה אפשרות, זה אפשרות. טוב, לא, זה לא אפשרות. מה זה אפשרות? צורה מסוימת, נכון? מה זה אפשרות? פירושו ביחס ללא מוגדר. אם היו אין ספור שולחנות... לא יכול להיות כמות מוגבלת של אפשרויות. לא יכול להיות כמות מוגבלת של אפשרויות. אתה יכול להגיד שאם נגביל את החומר הזה, אתה יכול לעשות כמות מוגבלת של משהו. אבל ביחס לאין סוף, אין סוף. עוד לא הגבלנו אותו. אני לא מבין את המילה, את המשפט אין סוף אפשרויות, אני לא מבין. אתה לא מבין? לא. מה זה אפשרות? מה אתה כן מבין? 37 אפשרות אתה מבין? יש 37 דרכים לסדר את הספרים האלה, נכון? כן, זה בתחום החוקיות שאני מבין. אתה מתכוון עוד פעם שאתה לא מצליח לחוות את זה. הבנו, אז אתה מבין, אתה רק לא מצליח לחוות, אז הבנו. אגב, לגבי המדע, אז אנחנו לא מבינים, לא חווים, לא מבינים. מבין, הוא מתעקש להגיד שהוא לא מבין. לגבי המדע, אגב... תדמיין כלום, דמיינת כלום, נגיד. כמה אופציות יכולות להיות בכדור הארץ? אין סוף. אין סוף. יכלו לקחת את... תראה, יש לנו מקום אינסופי וזמן אינסופי. כמה דרכים אפשר לסדר את זה? את מה שיש בתוכו, את הצורות? אין סוף. כמה שאתה... זה הרבה יותר מאין סוף אפילו. כי זה כאילו אין סוף מקום ואין סוף זמן. ואין סוף הרכבות. כן, זה לא מזמן. לא תגיד כאילו... באמת זה אין סוף מקום, אין סוף זמן ואין סוף צורות שונות שאתה יכול להכניס פנימה. אגב, לגבי המדע, הבסיס שלהם זה הנחה שהזמן, התנאים לא משתנים. הם באיזה סוג של מיזה. שזה נכון. שזה מגיע... שזה נכון. מה צריך לנכון? מניחים שזה נכון. כן, מניחים שזה נכון. זה עוד יותר פנימי, נכון. כן, עוד יותר פנימי, נכון. מניחים שזה נכון, אבל אם ניקח את זה החוצה, שהתנאים כביכול לא משתנים, ואז כל ההנחות של... בקיצור,
כן, ואפילו אם נאמר, רגע, רגע, וזאת ההוכחה שאין מצוי ראשון יחיד. יש פה הוכחה שאין ראשון. תראה, כל מה שאתה מבין היום, שיש ראשון וזה וזה, זה רק בגלל שאתה עברת למקום שבו לגיטימי לא הגיוני בשכל. אבל בהנחה שאתה נעול על השכל, אתה לא יכול לקבל את זה לגיטימי שיש אחד ראשון. כי זה הפוך מהמהות של השתיים. למרות שאז יהיה עוד מלא בעיות, דברים אחרים שלא תבין. אבל בעיקרון כל מה שאני בא להגיד, שלכאורה בשכל, הגענו לאין סוף זמן, לאין סוף מקום. אלא מה, שאני אגיד לך, אם אתה תנסה לדמיין את הזמן שמחוץ לזמן שלנו, את המקום שמחוץ למקום שלנו, אתה רוצה לדמיין אחד. אתה יכול להגיד שזמן ומקום משיכים עד אל סוף. אבל אם אתה תנסה לדמיין אותם, אתה תנסה למצוא רגע, מה ההבדל בין המקום מעל המקום לזמן מעל הזמן, אתה בורך שהוא תגיע לאחד. וגם את זה אתה יכול לפרק לשתיים. לא משהו, בוא נתקדם. אני רוצה להגיד לך שקטן לגבי העניין הזה, תחידות, שיש לי לפחות, אני שמתי לב שיש... רגע, ולאיפה כל זה מוביל? מה אנחנו עושים פה בעצם בטקסט? אנחנו מנסים להבין את המציאות, ובסוף נבין מה זה שולחן. נכון. בסוף נבין, זה הכל מה שאנחנו רוצים להבין. כן. תבין שאם אתה מקבל מכה ברגל, תבין ממה קיבלת מכה. יש איזה סוג של נטייה, לפחות לי, אני אומר שזה ככה, שמדברים על איסוף, זה נראה כאילו גדול, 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 מצד אחד, מצד שני, אבל זה הכי קטן שיש, כאילו, זה כאן ועכשיו. כאילו, זה הכל, אתה אומר את כאלה כאילו? כל מה שאתה אומר, גם הוא נכון. גם לא נכון. גם הוא נכון. גם, נוספתי גם. גם זה נראה גדול, גדול. ואפילו אם נאמר... כאילו אין סופית, מה? לא, אבל זה גם כאן, כאילו זה... איזה נראה שאמרת שהוא אין. אמרת שהוא אין סופי. צמצמת אותו. אמרת שהוא לא סופי. נכון. צמצמת אותו. צמצמת אותו בסופיות שלו. נצחי, הוא לא זמני. לא משנה, קרא, קרא. ואפילו אם נאמר... אפילו אם נאמר שאין זמן ומקום כלל, ומעולם לא היו זמן ומקום כלל, עדיין גם זה עצמו מצריך את קיומם של הזמן והמקום. מה זה אומר? יבוא בן אדם ויגיד, אתה יודע? אולי נאמר שאין בכלל זמן ומקום. זה אומר לך, כאילו אני אמרתי, אני מנסה להוכיח מה כתוב, הוכחה שאין מצוי ראשון יחיד. הוכחה שיש שני מצויים ראשונים. יבוא בן אדם ויגיד, לא. אולי בכלל אין זמן ומקום גם עכשיו לא. כאילו אם נאמר שעכשיו יש זמן, אני מוכן לקבל שזה אומר שתמיד אין. אם נאמר שיש מקום, אני מוכן לקבל שתמיד יש מקום, אבל אולי אין בכלל מקום, אולי אין בכלל זמן. אולי נאמר ש... אז מה כתוב פה? גם אם נאמר שאין זמן ומקום כלל, ומעולם לא היו, כי אם תאמר שיש, ונוצרו, אז עוד פעם נכנסת לזה שיש זמן ומקום, שיש זמן ומקום תמיד. אבל אולי נאמר שאין זמן ומקום כלל, ומעולם לא היו זמן ומקום, גם זה עצמו מצריך את קיומה של הזמן והמקום. למה גם לומר שאין זמן ומקום, גם זה מחייב? למה גם כדי לומר שאין זמן ומקום, גם בשביל זה צריך לומר שאין זמן ומקום? למה? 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 למה שאין? למה אתה מוריד שאומר שיש? כי הצד השני זה יש. אמרת שאין. אז אני נפרד מה יש. יפה.